אדם שהיה רגיל לעבוד, ולעבוד ולעבוד, ואומרים לו, בוא תשב תלמד, אומר, לא יכול, לא יכול, אני לא רגיל, אני לא רגיל, אני לא יכול. הוא בעצמו אומר את התשובה, אני לא רגיל. מה הבעיה? תתרגל. כמו שהתרגלת לעבודה הזו, עבודת העבדות, ופעם בשנה נותנים לך חופשה, חופשה, לצאת לחופש, חופש. אתה אדם חופשי, יכול ללכת עד שאתה רוצה. לא מוגבל בשעות ובזמן. ואחר כך אתה חוזר לעבדות עוד פעם, כמו שהתרגלת שם. תתרגל פה, שם אתה עובד על טרקטור, פה אתה על סטנדר, לא יותר טוב. שם אתה עובד בג'יפה, פה אתה עם ריח טוב, לא טוב. בעבודה אתה יכול כל הזמן לשתות קפה, תה, נס קפה, כל הדברים האלה, אתה לא יכול. יש לך מיזוג בעבודה? לא. פה יש לך גם מיזוג, יש לך גם קפה, יש לך גם זה, גם חברים טובים, גם יושבים, מדברים, גם תניח חכם, גם באים אנשים שמדברים איתך על קומפות ועל כל מיני דברים. יש לך פה אקשן, כדאי לך לבוא. אז מתרגלים. אדם יכול להתרגל גם לרע וגם לטוב. כוחו של ההרגל הוא עצום, עד כדי כך שעבד, כבר מגיע הזמן השחרור, כבר תורה קובעת יובל, חייבים לשחרר. נגמר. הוא אומר, אני לא רוצה לצאת. אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי. לא יצא חופשי. לא רוצה חופש. לא רוצה. רוצה להיות עבד. רוצה להיות עבד. רוב האנשים עבדים. עבדי התאוות קורא להם אבן עזרא. רוב העולם עבדי התאוות מתוך הרגל. הרגל רע. אבל הרגל אפשר לשנות בהרגל אחר. אדם שלא יהיה רגיל לקום מוקדם, יתרגל שבוע, יוכל לקום מוקדם, לא יוכל לקום מאוחר. אם יקום מאוחר, יזדעזע איך הוא אחר ואיך קרה ומה קרה. אז הכל תלוי בהרגל וזה טוב, זה טוב. כי הרגל הופך להיות טבע, וטבע הופך להיות שלטון, וככה אפשר לנהל את החיים. רק צריך להחליט על כיוון. מה אתה רוצה להיות, עבד או חופשי? תחליט מה אתה רוצה. התורה נותנת לך חירות, חירות על הלוחות, חירות מיצר הרע, חירות ממלאך המוות, חירות מן התאוות, ואז אתה מתרגל, ואתה יושב כמו צדיקי עולם ולומד תורה וזוכה בכל רגע לתרייג מצוות, תרייג, תרייג, כל מילה, תרייג, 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 במקום דקה ועוד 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 דקה עשר דקות ועוד דקה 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 עשרים דקות ועוד דקה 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 30 דקות ועוד דקה ועוד דקה ועוד דקה ועוד דקה 60 דקות עכשיו מגיע לך 25 שקל עבד עבדים, עבד, 60 דקות שלמות, אתה מקבל 25 שקל. יא, ביי, בדקה אתה יודע כמה אתה לומד תורה, כמה תרי"ג מצוות אתה עושה. ומה נותנים לך על זה? 35 אגורות. כל דקה 35 אגורות. כמו שמים בקופה. 35 אגורות, דקה. בדקה אתה קונה עולם הבא. דקה אתה יכול להספיק לחזור בתשובה לתקן הכל. דקה, אתה יודע מה זה דקה? הוא הולך דקה ועוד דקה ועוד דקה ועוד דקה ועוד דקה, דיכאון, דקה ועוד דקה ועוד דקה. והקדוש ברוך הוא אומר, תשב אנוש עד דקה. אפשר לשוב בתשובה גם מהדקה הזאת. אל תהיו בדיכאון. אפשר להתרגל לדברים טובים.